כל בחורה, אוקיי? ווואלה, באמת, יש איתה סיכוי, היא מושכת, היא מתאימה, יש לה את החלק גוף הזה, מה שאמרנו קודם. ומה שקורה שברגע שאני רואה אותה, אני מתחיל לחוש איבוד שליטה. כבר, בלי ש... בלי ש... לא, אתה רוצה. אוקיי. בלי משחקים מקדימים, בלי מיטה, כאילו במקום אפשר להחזיק ידיים. אתה... לגמור באורגזמות, וזהו, לסיים. מהנוכחות. מהנוכחות. אז? ומה שאני רוצה לשאול זה, אם אפשר כאילו, אם יש איזשהו טריק שאני יכול לעצור את זה ברגע, את העיבוד שליטה. התשובה. לשחק איתה. אני הבנתי, אתה לא תאמין, אני הבנתי מה התשובה. ואז לא מתקבל את השליטה. כן, תשובה. אתה צריך להוריד את האובססיה. בדיוק כמו התשובה לשאלה שקודם. עכשיו פה אני יכול לדעת לך עוד זווית נוספת. ככל שיותר פעמים תמלא את האובססיה שלך, ככה מעצמו היא תרד. אתה הבנת מה אמרתי? האם הבנת מה אמרתי? אני מבין, אבל אפילו... ככל שיותר פעמים תגיע, אתה יש משהו שאתה מאוד רוצה אותו. אוקיי. כשאתה מגיע אליו, אתה מגיע לאורגזמה וגומר מעצם ההשגה של הדבר. אבל אני מתחיל להביא שביתה, אוכל של ריגוש. בסדר, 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 בסדר. עכשיו, אבל מה שכן, זה כבר דופק לך את ההנאה שבדרך. נכון, זה אני דופק לי את הדרך, זה כמו בן אדם לדוגמה שהוא מאוד רעב, הוא מגיע למסעדה, ולרוב שהוא רעב הוא לא נהנה מהטעם, שהוא כבר נהנה, כאילו הוא פשוט היה כל כך רעב, אז הוא אכל והוא נהנה מזה, הוא נהנה מזה שהוא סבר ולא מהטעם של האוכל. אז מה עושים? הוא אומר לו, תקשיב, תאכל עוד ועוד ועוד ועוד, אז תהיה פחות רעב, ואז תאכל ליהנות מהטעם, ולא רק מאיזה שאתה רעב. אתה לא מבין הכוונה. זאת אומרת, ככל שיש כמה תשובות. אחד, התשובה שעניתי לך קודם, באופן כללי, תוריד את האובססיה שלך. איך עושים את זה? על ידי אלטרנטיבות, על ידי שאתה נפטר מהרצון וכו'. דבר שני, ככל שיותר פעמים תמלא את האובססיה, ככל שיותר פעמים תמלא את הרצון, ככה זה כבר לא ירגש אותך, ככה זה ירגש אותך פחות. ואז זה ירגש אותך פחות, אז תתרגש פחות, ואז תהנה יותר מהאוכל. מה זה תמלא את הרצון? מה אני רוצה אותו? בוא נדבר עליו ספציפית. רגע, שאני אסביר ספציפית. הוא נגיד מחפש בחורה שיש לה עיניים ירוקות, נניח. הוא רק רואה אותה, הוא מתרגש וזהו, עכשיו הוא כבר לא יכול לפתח את המערכת יחסים מעבר. תשובה, ככל שתכיר יותר בחורות כאלה, ככה זה כבר, אתה תחוש פחות התרגשות מכך שמצאת את זה, כי כבר אתה לא מתרגש, כי הוא מצאת את זה כמה פעמים. זאת אומרת, אם נגיד רצית משהו 20 שנה ולא קיבלת אותו, אתה מוצא אותו, אתה הכי מתרגש. אם תמצא אותו עוד פעם, עוד פעם, עוד פעם, עוד פעם, אז בפעם השנייה אתה אולי מתרגש אפילו עוד יותר, אבל אחרי כמה פעמים אתה כבר פחות מתרגש. אז ברגע שאתה פחות מתרגש, אז אתה עכשיו יכול להתרגש יותר זמן. זה אני מבין, אבל זה, כאילו ההתרגשות היא לא רק מהרעיון, ההתרגשות היא גם מהנוכחות של אני מבין. שאתה נראה כבר ככה. נכון, אבל אני אומר לך שגם זה, ככל שזה יקרה לך יותר פעמים, ככה אתה פחות תתרגש מזה. עד כדי כך שאתה תגיע למצב, שאתה תשנא את זה בכלל. אתה יודע משהו? כן. אני חושב, אני מבין את האופציה אותי, אבל זו אופציה שהיא כביכול, זה כמו דוגמה שאתה נותן... כזוב טיפה לשם. שאני אומר לעצמי, אוקיי, אני הולך לבדוק את הרצון שלי, לכן אני מתחיל לבדוק את כל הצורות. למה, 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 זה לא כל... הסתברותית. למה כל הצורות? הוא בצורה ספציפית, ברמה העובדתית, ברמה העובדתית, ככל שהוא ישיג את זה יותר פעמים, ככה הוא פחות ירצה את זה, ואז הוא פחות יתרגש מזה. הבנתי את זה, אבל הסתברותית, בגלל הדרך שהוא מתנהג, נניח כיום, הסתברותית שהיא אולי לא יותר קשה להשיג את זה. לכן אני חושב שהפתרון הזה סטטיסטי, נראה לי עדיף, אולי שהיא יורד את האובססיה שלו, אז יהיה לו הסתברותית להגיע למקומות האחרים. כי הוא, בגלל שהוא כל כך באובססיה, אז הוא לא מצליח להגיע לספק את הרצונות האלה, כמו שאתה אומר, במה אתה עצור? עכשיו, בעצם, אתה סוג של מייעץ לי מלא אצלו, נכון? וואלה. זה מה שאתה עושה בעצם. כרגע. יפה. עכשיו, בוא נייעץ לך, למה מה שייעצתי לו זה אותו טוב מה שאתה אומר לי לייעץ לו. סבבה. נגיד לך למה. כי מה שאתה אומר עכשיו להגיד לו, אמרתי לו קודם. בפעם הקודם, לפני כמה דקות שדיברנו, הרי אמרתי לו, מה הוא שאל? הוא אמר לי, יש לו אובססיה, מה אמרתי לו? או שתמלא אותה בדרכים אחרות, או שתיפטר ממנה, או
שתקבל שאתה סובל מזה שאתה לא ממלא אותה. זאת אומרת שהתפיסה שאומרת, תקשיב, תמלא את האובססיות בצורות אחרות, או תיפטר מאובססיה, כבר הוא יודע אותה. וזה לא מספק אותו, אז למה לחזור על זה עוד פעם? הוא רצה לשמוע תשובה אחרת. כי סטטיסטית, אנחנו עדיין, אני חושב... תקשיב, אני נותן לו את התשובה שהוא ירצה לשמוע. הוא רצה לשמוע תשובה אחרת. איזה תשובה רוצה לשמוע? הוא רצה את התשובה שאני נתתי לו. התשובה שאתה לא... דרך אגב, אם אתה תקשיב אפילו לוידאו הספציפי הזה, לפני שאמרתי לו את התשובה הזאת, כבר אמרתי לו, תקשיב, הפתרון זה מה שאמרתי לך קודם. תיפטר מהאובססיה. כן, אני זוכר את זה. אמרתי את זה בהתחלה. לא, אבל התשובה לא מתחילה להתנסות במה שיותר. נכון, זה התשובה שהוא רוצה לשמוע, זה מה שהוא רוצה לשמוע, וזה מה שאתה לשמוע. אבל אני חושב שסטטיסטית, במקרה הספציפי שלו, אני רואה את זה עליי במשהו אחר. נו. ואני חושב שיש סיכוי, זה נכון, אבל אני חושב שהסיכוי שהוא יוצא את זה יותר ויותר פעמים בגלל האובססיה שלו... קטן. אוקיי, יחסי. אני נתתי לו עצה. אוקיי, סבבה. לא, דרך אגב, אני לא אמרתי לו שזה יביא לו פתרון מוחלט. לא, גם לא מוכל, לא נדע לך על זה מוחלט. תראה, הוא כרגע רע לו במשהו. הוא רצה עצה איך לא יהיה לו רע, נתתי לו. האם הוא יהיה מאושר ב-100%? לא. יותר קרוב מזה, אם עכשיו הוא יתחיל למלא את האובססיה שלו יותר מדי, הוא לא יודע שהוא הגיע בדיכאון מזה שכבר אין לו אובססיה, כאילו. יהיה לו רע מזה שאין לו שום דבר שהוא נמשך אליו אופן מיוחד. בסדר, חכה, הוא כרגע אומר, אני רוצה, הוא בראש שלו, הוא נמצא בצורה, אני רוצה את הצורה הזאת, זה כך, הנה, כך את הצורה, זהו. כך. כך את הצורה. מה יהיה אחר כך, מה פה? מה שם, הוא כרגע בן אדם שמתעסק ב... זה מה שהוא רוצה, מה שהוא קיבל. זה מה שהוא רוצה, זה מה שהוא רוצה, זה כל אחד, זה, בוא נגיד, הוא יכול לתפוס את מה שאמרתי לו הרבה יותר משאני אספר לו סיפורים אחרים. הוא לא רוצה, דרך אדם, הוא לא רוצה להיפטר מהאובססיה, הוא רוצה ליהנות יותר מהאובססיה. לגמרי. אה? ליהנות טוטלית, כן. נכון. הוא רוצה שאני אמשוך אותו לא לכיוון של איך לא להיות אובססיבי, אלא איך לממש את האובססיה עוד יותר. אז אני אמרתי לו, תהיה פחות אובססיבי, תוכל לממש את האובססיה. אבל מה מצד האמת? איזה אמת? מצד איזה אמת? יש לו, הוא הציג את הפרנסיה. אתה נותן...